שלום, אני שמח להראות לכם היום מסור חדש של חברת סטיל, מסור קריטה מקצועי MS-881, מסור קריטה הכי גדול שקיים. המסור הזה עם 121 סמ"ק, נפח מנוע עם פילטר אוויר מאוד מאוד גדול ומשודרג. יש לנו, המסור הזה שוקל 10 קילוגרם, אפשר להרכיב לו להבים בין 75 סנטימטר למטר וחצי. השרשרת היא 404, השרשרת מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד גדולה. המסור הזה הוא למקצוענים, לעבודות קריטה כבדות ולפריסה של פלטות עץ. אם מישהו רוצה לדעת עוד פרטים או לקנות מסור כזה, מוזמן להתקשר אלינו ונשמח לשרת אתכם. להתראות, ביי!